שלום, אז חזרנו בתוכנית של ג'ני ודניאל. בתוכנית שלנו יהיו כל מיני פינות, תעזרו לכם מאוד. ימשיך לספר לנו על התוכנית מר דניאל היקר. שלום, על התוכנית שלנו יהיה לימוד על איך לא לעשות לימוד. נכון, חסרים לימודים. טוב, אז בואו נתחיל עם הפינה הראשונה. שלום וברוכים הבאים לתוכנית החדשה, לפינה החדשה שלי שבה אני מראה כל מיני ספרים, סוגים של ספרים שכדאי לכם באמת לקרוא. בואו נתחיל. זה בון, ספר מרגש וטוב וממש מצחיק. זה אחד הספרים שאני אהבתי. כמו שאתם רואים, כתב את הספר הזה ג'ף סמית. הספר מסופר על יצור לבן שהוא ומשפחתו גירשו אותם מהעיר שלהם, בונוויל, והם הלכו לגור במשפחה שעזרו להם במלחמה נגד עכברושים. רוצים לדעת עוד יותר? תקראו את הספר. נקסט! בואו תראו את הספר הבא. ספר הבא. ספר מאוד מצחיק. אתה איש רע מרגן. זה ספר קוריאה שבעצם גם מספרים שם על הספר, וזה סיפור על מה גם שהוא איש מטומטם והוא בשכונה שלהם, ורוצים לדעת עוד? תקראו את הספר. עכשיו יש לי פה ספר שכולם מכירים. אתם עכשיו בטח צועקים בבית יש. זה ספר עמנואל של חנון, נווט בחיים. זה למעשה הספר האחרון של עמנואל של חנון, ולא יהיו יותר ספרים. אבל הסופר ג'יב קני בטוח ימשיך לכתוב ספרים. אם אתם לא מכירים את הספר הזה, אז אני אספר לכם. למרות שכדאי לכם לקרוא מהספר הראשון. נקסט. זה ספר מעניין. ספר קצר, אבל מותח ומעניין. זה ספר חמישי של הספרים קפטן תחתונים. השם אולי נשמע מצחיק וגם הסיפור נשמע מצחיק. גם הכריכה נראית מעניינת. בקיצור, ספר יפה. כתוב פה מתח, בהלה, צחוקים. הספר הבא. אני אזרוק אותו עכשיו בכוחות שלי. הופה. זה ספר בסדרה שאתם בטוח אוהבים. שרות בצרורות. זה ספר על פינס ופר. זה קומיקס בעצם של פינס ופר. ומי שאוהב את הסדרה מוזמן לקרוא אותה. זו סדרה מאוד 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 מעניינת וספר מאוד מעניין. לפחות לכך. לא לי אבל בכלל. אוקיי, גמרנו עם הפינה. מחר נחזור עם פינה חדשה. עם עוד ספרים מעניינים. עכשיו עברו לפינה הבאה שלנו. אני לא מגלה לכם מה יהיה בה. שלום, ברוכים הבאים לפינה שלי של דניאל מסצ'ו. עכשיו אני אמליץ על משחקי פלייסטיישן. נתחיל עם משחק סוניק. משחק של סדרה מאוד מבקרת שאתם בטח מכירים מערוץ ג'טיקס. זו סדרה שאולי ירדה, אבל אתה בטח עדיין מכירים את הסדרה. אוקיי, זה בהחלט על הסדרה על כל החבורות. יש חבורות סוניק הרגילה, עם סוניק טיילס וקנקלס וחבורת יש המון. יש איזשהו 4 חבורות וגרפיקה מדהימה. קוראים למשחק סוניק הירוס והוא מיועד לפלייסטיישן 2. משחק מדהים. נעבור למשחק בז'אנר הספורט. משחק כדורסל. בואו נראה. NBA 2012. אתם מכירים את כל שאר משחקי ה-NBA. וזה לגרפיקה מדהימה. פשוט הכל נראה כל כך אמיתי. פשוט יחסית. וכן, זה המשחק הכי חדש, ופשוט גרפיקה מדהימה. זה גם בפלייסטיישן 2, כדאי. עכשיו נעבור גם סדרה נוסטלגית שכולם מכירים, דרגון בול זי בודוקאי טקנצ'י 1. כמובן זה מסופר
על הסדרה עצמה ועל כל הסרטים, סיפורים והפרקים. וכן בגרפיקה טובה, ממש היא 50 דמויות ייחודיות ב-90 צורות רבות עוצמה של כל אחד עוצמה ואסטרטגיה ייחודיות משלה. יש גם משחק יותר טוב מזה, בודוקאי טקאנצ'י 2 שעליו כן, וזה משחק בפלייסטיישן 2, ויש גם משחק כזה דרגוזי בודוקאי טקאנצ'י 2 שעליו אני אמליץ בפינה הבאה. עכשיו נעבור לז'אנר יריות. משחק קילזון, משחק של יריות, ופשוט גם מה של יריות כמו קונטר סטרייק, רק לפלייסטיישן. נעבור למשחק מטריקס, שבו אתם בטח מכירים על גבי הסרט, גם גרפיקה מדהימה, המון אפשרויות. גם לפלייסטיישן 2, כל המשחקים האלה שהיו עכשיו זה לפלייסטיישן 2. טוב, להתראות. שלום וברוכים הבאים לפינה הבאה שלי, פינת המוזיקה. אני בחרתי כמה שירים שאולי כדאי לכם לשמוע. אוקיי, בואו נתחיל. השיר הראשון, שיר בטח, שנייה אני אמצא אותו, הנה, שיר של Free Days Grace, זה שיר טוב שלהם, הנה, תסתכלו. אוקיי, עצרתי בבידור בזמן כי פשוט נתת לכם טימה. עכשיו בואו נעבור לשיר הבא. אוקיי, לשיר הזה כמובן קוראים Wake Up, שזה מלהקה Free Days Grace, ואתם יכולים פשוט לכתוב את זה ביוטיוב ולראות. כן, הנה עכשיו אני רוצה זמן להעתיק את זה, הנה. העתקתם? אוקיי, עכשיו השיר הבא. שיר בטח כולם מכירים, ה-WWE. שיר כניסה של קריסטיאן. אוקיי, זה השיר של קריסטיאן, פשוט תכתבו קריסטיאן טם סונג 2012 ותמצאו את זה. אוקיי, עכשיו נעבור לשיר האחרון שלנו. אוקיי.
השיר הזה אני אראה לכם את כולו. טוב, זה לא בדיוק היה קולו, אבל טוב, זה שכל זה. אני מקווה שנהנתם, קודם כל השיר הזה קוראים Last Resort של הלהקה פאפה רואץ'. תיקחו את זה, העתקתם? יופי, וכאן מסתיימת הפינה שלנו. שלום, והנה הפינה שלנו הנה הפינה שלי, ואני פה אראה לכם תוכנות מעניינות במחשב, למשל, וגם משחקים. למשל, תראו, יש את התוכנה שאנחנו מצלמים איתה, שזו תוכנה מעולה, יש בה עריכה מדהימה, קוראים לה יוקאם. אוקיי? תוכנה מעולה. פה יש משחק שכולכם מכירים אותו 100%, סים 2 דלוקס. זה משחק יפה, ואם אתם לא מבינים מה זה אומר הגיסה של הדלוקס, אז בואו אני אסביר לכם. הדלוקס זה כמו סים 2 רגיל, רק יותר משופר, עם איכות יותר טובה. ויש בו גם את חבילת ההרחבה של סימס חיי לילה. הבנתם? אוקיי. יש פה את האינטרנט שכולכם מכירים. ויש פה עוד מלא תוכנות. למשל, יש פה משחק, שזה משחק ממכר ומאוד יפה. והדבר האחרון שאנחנו מראים לכם זה פרויקט 64 1.6. זה אמולטור מטורף שפשוט יש בו, פשוט אפשר להכניס בו כמה משחקים שרוצים. מכניסים שם, וזה פשוט, יש לי דוגמה, מלא משחקים, אני אראה לכם דוגמה אחד רק. למשל, בואו נראה, משחק כדורסל. כן, הורדתי משחק כדורסל של NBA 2000. יש גם של חיילים, יש הכל פשוט. רק האמולטור הזה. יש גם מורטל קומבט כמו שאתם רואים. יש גם פיפא, אוקיי. הנה ה-NBA, פשוט נכנס את זה, מכניס, ואז אתה רואה לך, והמקשים שמשתמשים פה X, C, ולפעמים גם Z. טוב, אז כמו שאני רואה את זה הכל, התחלנו פתיחה יפה למשחק. אוקיי, כאן נגמרה הפינה שלי בינתיים לפתיחת משחקים. עד אז, טוב, תשארו איתנו. ותעשו לנו מלא לייקים, אבל עדיין סיימנו. טוב, זהו, סיימנו את התוכנית. תעשו לנו מלא לייקים, אנחנו תמיד נשאר איתכם וזה לא הסוף. אם אהבתם את התוכנית, תגיבו לנו, אנחנו תמיד נשמח להגיב לשלכם, לתגובות. ותקשיבו, אולי העריכה עכשיו לא כל כך טובה, אבל עוד מעט נמצא תוכנות, נוכל לערוך את זה גלש. טוב, אתם הבנתם אותנו? בעצם העריכה היחידה שאנחנו יודעים לעשות זה כאלה דברים. כן, מצחיקים כאלה. שר כאלה, מסכותם. יש גם בירות, וכזה. נשטרין, הפקעת קצת השוטר. למה תמיד לך יוצא? טוב, יאללה ביי. משחק הבא.